אהלן חברים, אני רוצה לעבור איתכם על התנהלות כלכלית נכונה. בעצם מהו תקציב ותזרים כלכלי ומהם הכלים לניהולו. המטרה של הסרטון הזה בעצם להעביר לכם מהו תקציב ומהו תזרים, איך בונים את התקציב החודשי ואיך מנהלים את התזרים החודשי. קצת על מה זה תקציב חודשי. בעצם תקציב חודשי זה כלי ניהולי שמטרתו תכנון הוצאות והכנסות שלנו בתא המשפחתי. זה אומר שבעצם כל חודש על פי מחזור החיוב אנחנו נתחיל מסגרת תקציב חדשה. זאת אומרת, אם המשכורת נכנסת בראשון לחודש או בעשירי לחודש, אנחנו נחיה על פי זה או על פי מחזור החיוב של כרטיסי אשראי, תלוי בכם, כל אחד מה שנוח לו. בעצם אתם שואלים את עצמכם מה לי ולתקציב. בעזרת התקציב תוכלו לתכנן את ההוצאות שלכם ככה שהם יכילו בעצם את החלומות. אם אתם מרוויחים נניח 1,000 שקל בחודש והייתם רוצים לצאת חופשה שעולה 3,000 שקל, אז תוך כמה זמן בעצם נוכל לקנות את החופשה הזאת? מהו התזרים חודשי? תזרים מזומנים הוא למעשה זרימת המזומנים אל התא המשפחתי וממנו החוצה. במהלך תקופה מוגדרת, במקרה שלנו לחודש. המזומן מהווה בעצם את הכסף העומד לרשותנו, בכדי שנוכל להתקיים ולהגשים את החלומות או כל דבר אחר שאנחנו רוצים לעשות. אחד בעיות הכי קשות זה ניהול תזרים מזומנים בצורה כושלת, שבעצם זה מה שמביא כל תא משפחתי היום למצב כלכלי שאנחנו נמצאים במינוס בגלל חוסר ידיעה. אז איך בעצם מתחילים ומה אנחנו צריכים בשביל לבנות תקציב? אחד זה נתוני הכנסות, שניים נתוני הוצאות, תדפיסי כרטיס אשראי 3 חודשים אחורה, תדפיסי עוז 3 חודשים אחורה, חשבונות למי שמשלם במזומן, וזהו, אלה נתוני הכנסות שהם בעצם החלק הקל, משכורת, ביטוח לאומי, הכנסות נוספות, שכירות מנכס קיים אם יש, עסק צדדים שמניב הכנסה אם יש, או כל הכנסה שהיא קבועה. הכנסות משתנות, זה לדוגמה מענקים חד פעמיים, בונוסים שאנחנו מקבלים בעבודה או כל מיני דברים מסוג הזה. מהם נתוני ההוצאות? החלק המורכב יותר והפחות ידוע. אז תדפיס שלושה חודשים אחורה כמובן ייתן לנו תמונה מה בעצם ההוצאות שהיו בשלושה חודשים האחרונים, אבל הוראות קבע ידועות כמו חברת חשמל, ביטוח, מים, ארנונה, גז, תקשורת, כבלים ועוד, משכנתה, שכירות, הוצאות רכב, גני ילדים, חוגים, לימודים ועוד, כמובן חסכונות למי שרוצה לחסוך ולהגשים חלומות. הוצאות משתנות זה האזור המסוכן של ההוצאות שאנו לא יודעים לצפות, ולכן אם נעשה תכנון נכון נדע לצפות אותן פחות או יותר. אבל תמיד יש הפתעות בחיים, כמו תיקון של רכב או מכונת כביסה שפתאום התקלקלה, או נזילה בבית חלילה, או אירוע בריאותי, ואפילו החגים מפתיעים אותנו כל שנה מחדש. אז קצת על הכלים שיש לנו בעצם לנהל את התקציב שלנו. הכלי הכי פשוט בעצם הוא אקסל, הוא חינמי והוא קיים בכל מחשב, לכל אדם כמעט יש אקסל. אז אם יש לכם את האקסל שבניתי, בואו נתחיל בעצם בהצבת הנתונים. למי שאין, יכול להשתמש בלינק שיש בתחתית הסרטון להוריד אותו. אז בעצם בואו נעבור על גיליון בניית התקציב. גיליון בניית התקציב בעצם מביא הכנסות נתונים, סליחה שנייה, נסגור שלא יהיו לנו עוד הפרעות. הכנסת נתוני הכנסות תחילה, הכנסת נתוני ההוצאות על פי החלוקה הנוחה לכם, תכף תראו את הפירוט ותחליטו באיזה רמה אתם רוצים לעשות את זה. ככל שזה יותר מפורט, ככה יותר קל לכם לנהל את התקציב בעצם. אז נתון לבחירתכם. אני הכנתי מבעוד מועד את האקסל שאתם הורדתם, הוספתי פה נתונים לדוגמה כדי שתוכלו לדעת כיצד לנהל את החשבון בעצם, את התקציב סליחה. אז כמו שאתם רואים יש פה את הנתונים של הארנונה, מים, חשמל וגז, הם מופיעים פעם בחודש ויש חודש עוקב. התשלומים האלה הם תשלומים דו חודשיים, אחת לחודשיים אנחנו משלמים את התשלום הזה. ניתן לפרוס אותו בעירייה למי שרוצה לתשלום חודשי ולא דו חודשי.
אז רשמתי פה סכומים שנראה לי שסבירים והגיוניים לכל תא משפחתי רגיל. אם תציבו פה את הנתונים שלכם, אלה ההוצאות הקבועות בעצם שאנחנו אמורים להזין בתוך הקובץ. והנתונים פה הם נתוני ממוצע, כי יש חודש שיש לנו הוצאות של החשמל והמים והגז שהם תשלומים חודשיים, ויש חודש שאין. לכן אנחנו מתייחסים בתקציב כממוצע לחודשיים. הוצאות משתנות זה הסופר, החזקת רכב, הדלק, חנייה וכו וכו וכו, ועוד הרבה רשימה ארוכה. סך הכל ההכנסות שלנו מהמשכורות, נניח משכורת אחת היא 10,000, משכורת נהיה 7,000, ויש קצבת ילדים, מי שיש לו הכנסה נוספת כמובן שיציין פה. בתמונה שאנחנו רואים פה בעצם, זה שסך ההכנסות עומד על 17,350 וסך ההוצאות על 15,140. זה אומר שנשאר לנו 2,210 בשביל להמשיך ולחיות את החודש הזה אם אנחנו רוצים לא להיכנס למינוס או לא להגדיל את המינוס הקיים. וכל זה אחרי שרשמתי שיש פה סופר, החזקת רכב ודלק, שאלה דברים שהם בדרך כלל הוצאות שהם, אפשר להגיד שהן כמעט קבועות, אבל הן עדיין משתנות, כי יש חודשים שזה עולה ויורד. אז עכשיו מה שנשאר לכם בעצם זה הסכום הזה שאתם אמורים לחלק אותו בין ההוצאות השונות שיש לכם, אם זה אוכל, אם זה חדר כושר, אם זה תחביבים, אם זה כל דבר אחר שאתם מנהלים במסגרת התקציב שלכם. ועל פי הסכום הזה בעצם אתם יכולים להגיד מה אפשר ומה אי אפשר לעשות בחיים שלכם. החלק שאתם צריכים לעבוד עליו ולנסות לשנות אותו הוא החלק של ההוצאות הקבועות, לבדוק איפה אתם יכולים להוזיל מחירים, איפה יכולים לשנות, האם החיסכון הוא חיסכון רלוונטי והגיוני, והאם אתם יכולים לעמוד בפער הזה שבין הכנסה להוצאה. אם לא, יש שתי אפשרויות, אחת זהו להקטין את ההוצאות ולהקטין את לשנות את רמת החיים שלכם לרמת חיים נמוכה יותר ממה שהייתם רגילים עד עכשיו. האופציה הנוספת היא כמובן לייצר הכנסה נוספת, שזה עולם בפני עצמו. אני אשלח לכם חומר בעניין הזה אם זה מעניין אתכם, תוכלו לכתוב בתחתית הסרטון כל מי שזה מעניין אותו. זה ממש בגדול איך מנהלים את קובץ התקציב, וכל אחד בעצם אמור להזין פה את הנתונים שיש לו מהשלושה חודשים האחרונים בכדי לראות שהוא עומד ב... שהנתונים שיש פה הם נתונים אמיתיים ולא שרירותיים. אז בואו נעבור קצת לתזרים בעצם. מהו תזרים בעצם? אז התזרים הוא קריטי להצלחת התהליך. זה שלב שאחרי אם תצליחו או לא תצליחו בתהליך. על בסיס הנתונים בקובץ נוכל לדעת בכל שלב ושלב בחודש איפה אנחנו עומדים, על אילו מותרות לוותר ומה כן ניתן לעשות ולרכוש החודש ומה לא. אז בעצם זה הגיליון שהוא מעביר את ההוצאות הקבועות שלנו, הוצאות והכנסות קבועות שלנו מהתקציב שבנינו. ופה בעצם יש דברים שהם משתנים, כמו הוצאות בכרטיס האשראי שיש לנו, משיכות במזומן שיש לנו, ריביות עו"ש, מט"חים יש, כל מיני הוצאות אחרות. וכמובן הוא מרכז בתוכו את הוראות הקבע, לצורך העניין הוראות הקבע זה כל החשבונות שיורדים מהחשבון, הלוואות אם יש. שאמורות להופיע ב... מופיעות גם כאן כהלוואות, אני פשוט לא רשמתי סכום כי אני מניח, רוצה להניח שלאנשים אין הלוואות מלבד משכנתה. ובעצם פה אתם מזינים את כל הנתונים שלכם ורואים כל רגע נתון מה המצב בחשבון. אז כמו שאתם רואים כרגע, סתם לקחתי לדוגמה חשבון שיש בו מינוס, שהוא התחיל את התהליך ממינוס של 1,000 שקל. ואם לצורך העניין אנחנו רואים פה שסך ההכנסות היו 17,300 וסך ההוצאות 9,300, נשאר 8,050. בתוספת למינוס נשאר לנו 7,050. זה הסכום בעצם שעומד לרשותנו להמשיך ולהתקיים במהלך החודש הנוכחי. ככה שאם כל ההוצאות שיש לנו, כולל כרטיסי אשראי, הריביות, ההלוואות, כל הדברים שלא ציינו פה, ייכנסו לאוצר, זה אומר שאנחנו, אם נעמוד במסגרת הזאת, נשאר במינוס של 1,000 שקל. אבל אם אנחנו רוצים להגיע לאפס, זה אומר שיש לנו
אם אנחנו נבזבז את כל ה-70,050, אנחנו נשאר במינוס בחודש הבא, וככה כל חודש וכל חודש וכל חודש. אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו, בשביל לסגור את המינוס, מצמצמים את הפער, מקטינים את החריגה בין הוצאות להכנסות, שישאף לאפס, או סכום יותר גבוה, זאת אומרת, שיהיה חיובי ולא שלילי במאזן שלנו. פה תוכלו לראות בעצם תמונה שמייצגת את כל ההוצאות שיש לכם ברמה חודשית, בגרפים, בהתאם לשנים. על כל שנה כזאת אתם בעצם תפתחו גיליון חדש, יש תזרים שהוא כרגע מתייחס ל-2017, תפתחו תזרים 2018 עם גיליון חדש ותמשיכו לנהל אותו. כך בעצם מנהלים את משק הבית, והקובץ הזה, אם תנהלו אותו ברמה יומית, ברמה דו שבועית נגיד, תוכלו מהר מאוד להגיע למצב שאתם מעלימים את המינוס שלכם. לי זה קרה, אני תוך תקופה של 4 חודשים העלמתי מינוס של 60,000 שקל אחרי שלמדתי להתנהל נכון. גזרתי את הכרטיסי האשראי שלי והתחלתי לעבוד אך ורק במזומן. עכשיו, אחרי שסיימתם להזין את הנתונים, צפויה לכם הפתעה. המידע שהזנתם גרם לכם להבין מהי התמונה האמיתית. לחלקכם היא מוכרת וחלקכם הגדול היא תדמה. עכשיו, מה לעזאזל עושים עם המידע הזה? עכשיו עליכם להבין איך ניתן לצמצם הוצאות, אלו הוצאות מיותרות ואלו הוצאות ניתן לצמצם. ביטוחים, תקשורת, כבלים, אלה המקומות שניתן להתחיל בהם, ואתם יכולים לחסוך שם מאות שקלים בחודש. אחר כך להבין על אילו מותרות מוותרים בשביל החלומות שלכם, קביעת סדרי עדיפויות. עמלות בנקים יכולות לחסוך לכם עשרות שקלים בחודש ועוד. אז בהצלחה, אני מקווה שלמדתם והבנתם את הכלי. אתם תמיד יכולים לשלוח לי שאלות בתחתית הסרטון או בדף הפייסבוק. התהליך ליישום הוא קשה. צריך לגייס את כל השותפים לו, אם זה בני הזוג, ילדים ולפעמים גם הורים, כדי שזה יצליח. הכי יפה בכל התהליך הזה, בסוף אתם, יש לכם את הכוח בידיים שלכם, הכל נתון לשליטתכם. אם אחרי שעשיתם את כל מה שאתם חושבים ועדיין לא מוצאים את הדרך להתקיים במסגרת התקציב שלכם, חפשו מקור הכנסה נוסף. היום יש המון שיטות להשקעה בעבודה של שעה עד 3 שעות ביום באינטרנט, עם יכולת הכנסה של בין 2,000 עד 5,000 שקל בחודש. אם זה מעניין אתכם, תירשמו ללינק שנמצא למטה ותקבלו מידע שיעזור לכם להתקדם. שיהיה בהצלחה. תודה חברים.